סוזי היא כמו אימא פה. היא אוהבת אנשים, היא אוהבת את החולים. היא עושה דברים שהם לא צפויים. אם יכולתי לשכפל אותה, הייתי משכפל אותה. היא תמיד באה עם חיוך, היא כאילו מדבקה את כולם בשמחה שלה. סוזי זה אחות עם ידע עצום ברפואה. היא לימדה אותי תמיד לחשוב לפני שעושים, ותמיד לחשוב כמה צעדים קדימה, ותמיד להבדיל את העיקר מהטפל. היא מטפלת בחולה, היא יכולה לחפור אצל החולה, היא חופרת אצלו, ולא משנה מה יש לו, היא פשוט עושה את הכל טוטלי. כל אחד יש את הבעיות שלה. אז הבעיה של סוזי זה אהבת הפועל תל אביב. אוהדת הפועל תל אביב שרופה. עם צעיף של הפועל תל אביב צועקת וזה, כאילו שהיא ילדה בת 17. נסלח לה על זה, היא בן אדם טוב, והיא יודעת שמכבי חיפה יותר טובה. אמנם קצת נודניקית, אבל מה, היא דואגת לחולים, אין מה לעשות. אז למדתי מסוזי שזה פשע מאוד גדול להשאיר חולה במחלקה שהוא לא מגולח. וזה לא יפה. כל דבר שהיא עושה היא משקיעה מחשבה. האחות הטובה שעבדתי איתה בכל החיים שלי בתור רופא. סבתא למופת, מוכרח להגיד. ותמיד מתגאה בנכד שלה. סוזי נתנה לנו יחס חם ואוהב, וזכיתי להכיר אותה. אלוהים שלי, ציפי שפודה, היום שחלמתי, בלילה המיטה, הוא החלום, והיא מלאה, נזכיר את זה? משמיים בלילה, שיהיה לה פנסיה מאוד נחמדה, ועכשיו שהיא תהנה קצת מהחיים גם. אני מאחלת לה בריאות כדי שהיא תגשים את מה שהיא רוצה. מאחלת לה כל טוב, נשיקות עם דמעות.